היום אנחנו נלמד פרק תהילים, קצת מהמקורות. צריך לעשות על כל פרק ופרק שיעור בנפרד, אבל על פי בקשה של אחד מהרבניות החשובות ומהרבנים החשובים בעולם, מארצות הברית, אז אנחנו עושים שיעור מיוחד על תהילים, מזמור צדיק, שמדבר בעצם על תפילתו של משה רבנו. חז"ל אומרים לנו שחלק מהתהילים שאנחנו קוראים אותם, חלק אמר אותם כמה וכמה מאלו שקדמו לדוד המלך. אברהם, משה, וזה מזמור שמשה רבנו אמר אותו. מתי הוא אמר אותו? בזמן הפטירה שלו. זאת אומרת, לפני שהוא נפטר. וזה תפילה מיוחדת שמשה רבנו בא והתפלל. ואנחנו נראה בדבר הזה כמה וכמה דברים מופלאים. במדרש תנאים, בדברים, פרק למד ג', פסוק א', כתוב שהוא בהתחלה התפלל, ואחרי זה סיים את וזאת הברכה, ואז נפטר. פרשת וזאת הברכה. התפילה הייתה הכנה לפני הלימוד. ואומר המדרש, תפילה למשה איש האלוהים. מה זה תפילה למשה איש האלוהים? שואל המדרש, מדרש תהילים, אם הוא איש, אז למה אלוקים? אם אלוקים, למה איש? תחליט מהו. זה אומר שמשה רבנו היה באותה מידות. איש האלוקים זה כמו שם של, זה כמו מלאך. אומר, היה מעורב בו, גם איש וגם אלוקים. כשהוא היה בארץ איש, שעלה למרום, כמו אלוקים. ושם הוא מביא כמה וכמה דוגמאות מהחיים של משה רבנו, שבעצם התנהג בהנהגה לא נורמלית, לא רגילה. אז אדם כזה נקרא איש האלוקים. מה הוא התפלל משה רבנו? השם, מעון אתה, היית לנו בדור ודור. מה זה השם מעון אתה היית לנו בדור ודור? מה זה מעון? אז קודם כל אנחנו צריכים לדעת שמשה רבנו הוא זה שהיה יודע ומכיר את הקדוש ברוך הוא, כי הוא עלה לשמיים. הוא היה שם, הוא דיבר, הוא זכה להגיע לדרגה של נבואה שאף אחד לא זכה. אז אומר לקדוש ברוך הוא, אתה היית מעון ומדור ומנוס לבוא לשם. ומשה רבנו מתחיל לשבח את הקדוש ברוך הוא. דרך אגב, רש"י מביא שמי צדיק והלאה, 11 מזמורים, כל ה-11 מזמורים הללו אמר אותם משה רבנו. אז מפה הוא מתחיל, זה מתחיל בצדיק. והוא מתחיל לשבח את הקדוש ברוך הוא ואומר, השם מעון אתה היית לנו בדור ודור. כל הזמן אתה היית המגן, השומר שלנו. עוד בטרם ערים יולדו. עוד לפני שבכלל נברא העולם, עוד בכלל שהיה משהו בעולם, ותחולל ארץ ותבל, שחוללת, בראת את הארץ ואת התבל, ומעולם עד עולם אתה אל. אתה תמיד היית, היה תמיד את המציאות של האלוקים. האלוקים לא היה צריך אותנו כדי שאנחנו נאשר לו את המציאות שלו. הקדוש ברוך הוא היה והוא הווה והוא יהיה. מעולם ועד עולם אתה אל. פה יש גם תשובה עמוקה בעצם על השאלה שהראשונים שואלים, סתירה בין הידיעה לבחירה. אם הקדוש ברוך הוא יודע מה אני אבחר, אז אין לי בחירה.
כי הידיעה שלו היא אבסולוטית, הידיעה שלו היא מוחלטת. אז אם הידיעה שלו היא מוחלטת, אז איך אני יכול לבחור עכשיו אחרת? אז התשובה היא שבכל מקום שאין מושגים של חומר ואין מושגים של דברים מוגבלים, אין מושג של זמן. הזמן התחדש רק במושגים של חומר. כשפורצים את גבולות החומר, אז אין מושגים של זמן. בורא העולם, אין לו שום דבר חומרי, לא גוף ולא השיגי, הוא משיגי הגוף, כמו שאומר הרמב״ם. אז הוא כל הזמן, הוא נמצא בזמן, בכל רגע נתון, בעבר, בהווה ובעתיד. כי אין לו מגבלה של זמן. אז לכן כשהוא יודע מה תבחר, הוא כבר נמצא אחרי שבחרת, כי אין לו מושג של זמן. אין לו מושג של עבר והווה ועתיד, וזה גם מה שאומר פה משה רבנו, ומעולם ועד עולם אתה אל. פסוק הבא, תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה ריבונו של עולם, אתה בא ומחכה ומנסה להחזיר בן אדם בתשובה בכל הדרכים. בעוד עבר, עוד מכה, לוקחים לו את הכסף, מציקים לו מכות, בעיות, עניינים, עד דכדוכה של נפש. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מוותר על אף אחד. תשב אנוש עד דקה, ואתה אומר, שובו בני אדם. שובו, שובו. הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיבו, אני רק מבקש מכם דבר אחד, תחזרו בתשובה. כי אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול, כי יעבור והשמורה בלילה. בעצם, אם האדם יראה כמה האדם משקיע בהרעיות שלו, כמה האדם משקיע פה בחיים האלה, כלום. אז בעצם, למה הקדוש ברוך הוא כל כך משקיע בנו פה בעולם הזה? וכל האלף השנים הללו, הראשונים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והיה שם את כל הבלגן של חטא אדם הראשון וכל הדברים הללו, זה כביכול אלף שנים שעדיין לא היה שווה להחזיק את העולם. אבל אם כל זה היה כהכנה לקרוא את האלף הבא, שזה האלף של מתן תורה. אז לכן הוא אומר, כי אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור והשמורה בלילה. ואת כל האלף השנים הללו, שפעם הקדוש ברוך הוא היה נותן לכל אדם לחיות אלף שנים, הקדוש ברוך הוא צמצם את זה, לסך שנים שכאילו אתה יושן. זה רמתם שינה יהיו. היום אתה קיצצת וצמצמת את סך השנים, במקום שפעם היה בן אדם חי, אדם הראשון חי, 930 שנה. נוח הקצה מהמבול ב-600. אז ככה אנחנו רואים שהיו חיים הרבה, אבל מה המדרש אומר, למה הקדוש ברוך הוא הקטין את השנים? כדי שאנחנו לא נגיע עם מטענים אינסופיים של עבירות. ובאמת היום בדורות שלנו, כמה שבן אדם חושב שהנה אני כאן בעולם הזה, תוך שנייה בן אדם נעלם. בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש. אם בבוקר הוא כבר, הבן אדם אתה רואה למשל, מצליח, תוך כמה שניות הבן אדם נעלם. תוך כמה שניות הבן אדם, אין, כמה ימים. לפעמים יש אנשים ש...
כנפי ההצלחה שלהם, או כנפי החיים שלהם, או כל דבר שהם עושים בחיים, לא מחזיקים מעמד בשנייה. כי חלינו באפיך ובחמתך נבהלנו. למה? כי שאתה ונותן לנגדיך, אלומנו למור פניך. בגלל שאתה הקדוש ברוך הוא רואה תמיד את העבירות שלנו. בגלל שאתה הקדוש ברוך הוא תמיד רואה הכל. אין זמן שאתה הולך לישון, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אז כל הזמן העבירות עומדים מול הפרצוף שלך. כי הקדוש ברוך הוא רואה את הכל. אין לו פרצוף, אין לו מושגים, אבל הכוונה הוא רואה. כל הזמן, כל הזמן. ועיניו משוטטות בכל. כי כל ימינו פנו בעברתך. קילינו, שנינו כמוהגה. אחרי שהוא אומר לקדוש ברוך הוא שבעצם כל מה שהחיים הקטנים הללו, החיים הצפופים האלו, שחיים לנו, עם כל זה, כמה עבירות יש? כל העבירות מול פני השם. אפילו שאין הרבה זמן לעשות עבירות, רק 70 שנה, 80 שנה, 100 שנה. אבל לא חיים כמו דורות קודמים. אז אומר פה משה רבנו, כי כל ימינו פנו בעברתך. כל החיים שלנו, האדם משקיע במה? בעברתך. מה זה בעברתך? אומר האלשיך הקדוש, בפרנסה, כי יש לנו את הכללה הזאת. את הכללה לעבוד ולעבוד. בכללה הידועה. בכעס הראשון. ועל זה אנחנו מבזבזים את כל החיים שלנו. כלינו, שנינו, כמו הגה. הגה זה כמו דבר שאין לו ממשות. זה דיבור. אדם דיבר, נגמר, שלום. לא יכול להתפרנס מהדיבור. מהמילים שהוא אמר. יכול מהתוצאה שלהם. אבל המילים נגמרו. אדם דיבר, נגמר. ואז הוא אומר, כמה באמת ימי שנותנו? ימי שנותנו בהם? 70 שנה. ואם בגבורות, התגברנו. 80 שנה, ורובם עמל ואבן, כי גז חיש ונעופה. הפסוק הזה בעצם, אם כל בן אדם יקום על הבוקר וישנן אותו, ימי שנתנו בהם 70 שנה, ואם בגבורו 80 שנה, ורובה במלווה, ואין כי גז חיש ונעופה. כל יום 7 פעמים בבוקר, 7 פעמים בצהריים, 7 פעמים בערב, והלוואי והוא יבין מה הוא קורה. הוא אומר בעצם, כל השנים שלנו, כל ה-70 שנה או 80 שנה, רובה במלווה, ואין תוך שנייה כל יכול ללוקים להעביד ולהעלים. אז הוא אמר לו, ורובם עמל ואבן. הרוב, הרוב, הרוב של השנים שבן אדם מתאמץ, זה עמל ואבן, לא מצליח. כמה אנשים מתו עם החלום שלהם להיות עשירים? ורובם עמל ואבן, כי גז חיש ונעופה. כי גז חיש ונעופה זה סימן כזה שהכל הכל עובר מהר. ואז ממשיך לשבח משה רבנו את הקדוש ברוך הוא ואומר, מי יודע עוז אפיך וכי יראתך עברתך. אומר, מי ידע את הכוח של הכעס שלך ויראת שמיים? מישהו יודע ומבין מה זה יראת שמיים? אז הוא אומר, למנות ימינו כנודע ונביא לבב חוכמה. אם נמנה ונהיה חכמים כמו הנביאים ונחיה כמוהם 1,000 שנה, אז אולי, אולי, אולי נתחיל.
אבל מה לעשות? בקצת הימים שיש לנו, אנחנו גם לא משכילים ועושים עבירות, ולכן הוא מתחנן לקדוש ברוך הוא, שוב השם עד מתי וינחם על עבדיך. עדיין, אנחנו אפילו פי שמרדנו, אבל פי שעשינו עבירות, אנחנו מבקשים סליחה. סבאנו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. פה, משה רבנו בא ואומר, ומתפלל על הגאולה העתידה. סבאנו בבוקר חסדך. שבגאולה העתידה אנחנו, כן, הוא אומר, אומר לקדוש ברוך הוא, הרי ביום הזה של הגאולה העתידה, אנחנו נהיה שבעים. אנחנו נהיה שמחים באמת. סמבינו בבוקר חסדך ונראה נהנה ונשמחה בכל ימינו. ממשיך הכתוב ואומר, שמחנו כי אימות איניתנו שנות ראינו רע. אדם עבר גלויות, עבר צרות, עבר שמדות, עבר בעיות. יהיה אחרי זה, יהיה אור שיצא בקצה המנהרה. והוא יבוא ויפרח ויראיר לך שכל מה שפחדת ממנו כשהיית בחושך, והיה לך מה לפחד ממנו. שמחנו כי מותי ניתנו שנות ראינו רע. ועכשיו שהגיע הזמן הזה של היציאה מהגלות, אומר משה רבנו, אנחנו רוצים לפחות לשמוח בדיוק מינימום, כמו השנים שסבלנו. והקדוש ברוך הוא יעשה את זה, יראה אל עבדיך פעוליך, והדרך על ביניהם, הקדוש ברוך הוא יביא את ההדר שלו, את השמחה שלו. והדרך על ביניהם. וינועם, השם אלוקנו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננו. אומר משה רבנו, הלוואי ונצליח להשרות את הקדוש ברוך הוא ואת השכינה כל הזמן, והוא יהיה מחובר עם עם ישראל, ועם ישראל באמת יהיה מחוברים אליו ברמה קבועה. וינועם השם אלוקנו עלינו, אומר משה רבנו, אחרי כל הגלויות, כל השמדות, יגיע הרגע של השמחה, שזה ביאת הגאולה. אז באותו זמן, יהיה נועם השם אלוקנו עלינו. נועם, חוט של נועם, חוט של חסד. ומעשה ידינו כוננו. כוונה שאנחנו נקבל עלינו את נועם השם, וכל הדברים הללו, ומעשה ידינו כוננו, מה זה כוננה עלינו? כוננה זה לשון תחינה. ככה אומר רש"י. בקשה. כוננו זה הכוונה יתכוננו. שאפילו הידיים שלנו יתכוננו ויהיו מכוונים לעשות נחת רוח להשם, ורש"י אומר זה רמוז למשכן שהקדוש ברוך הוא בא להשרות את שכינתו בתוכם. וינועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננו. וזה גם הפסוק הזה לומדים, אתה אומר לבן אדם, מתי תלמד, מתי תעשה, מתי תשמור שבת, מה אומר לך, השם יעזור. פתאום הוא הבא לאמונה הכי גדול. אז אומר לך, לא, הלו. וינועם השם עלינו, אלוקנו עלינו, על מה? על מעשה ידינו, קום תעשה. ומעשה ידינו כוננו. ואז המעשים שלנו יצליחו.
בן אדם תמיד אוהב להגיד, עזוב עזוב, שהם יתחילו, שהם יעשו, אני אבוא בסוף. עכשיו, כל זמן שבן אדם לא מוכן יהיה למעשה ידינו כוננו, כוננה עלינו, אז לא יהיה לו מעשה ידינו כוננו. כל זמן שבן אדם לא מתאמץ, כל זמן שבן אדם לא נלחם. אז עכשיו, בשעה שבן אדם נמצא באיזה מצב כלשהו בחיים, הוא צריך לדעת איך במצב הזה אני יכול להשפיע עליי את נועם השם, ועל ידי זה להחזיר קידוש השם ודברים טובים, ובאמת, הקדוש ברוך הוא נמצא עם האדם הזה באותו רגע. ואם נשים לב, בן אדם שיהיה בדרגה כזאת, אז הרמז של המזמור, המזמור הוא פרק צדיק, וזה פסוק י' ז'. צדיק, אדם שזוכר כל הזמן מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, שהכל מתחיל מנועם השם, אז הוא גם צדיק, וגם החיים שלו טובים. טוב, גמטריה 17, זה הפסוק הי"ז. זה האדם צריך לזכור כל הזמן, שמי אמר את זה? משה רבנו. שנועם השם יהיה עלינו, אבל בתנאי שמעשה ידינו יהיו מוכנות לבוא ולעשות. אתה, האדם אומר, אני מפחד להתחיל לשמור שבת. אני מפחד... מה עושים? אני לא בדרגה, אני לא. תקפוץ, תעשה, תתאמץ, ואז יהיה לך סייעתא דשמיא. ואז יהיה לך חיים טובים. אז זה סתם לקחנו כדוגמה את הפסוקים הללו שמשה רבנו בא ומתפלל. מה התכלית? מה משה רבנו מעורר? תשובה, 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 וכבוד השם בעולם, התפרסם כבוד השם, שכבוד השם יגדל, ותשובה, ותשובה, ותשובה. זהו. עכשיו, היה הרבה גאונים, היה הרבה גדולים בתורה, שכל הזמן היו מגיעים לאפיסת כוחות. אין להם כוח ללמוד, אבל תמיד היו יודעים, רגע, הרמב"ם פסק שגם אפילו שאין לנו כוח ללמוד, צריך לבוא וללמוד. אז מה היו עושים? היו מתעלים, מתאמצים, לומדים, ואז היה עליהם פתאום כוח אלוקים. מאיפה הם למדו את זה? מהפסוק הזה, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. וזה משה רבנו מסיים את הפרק הזה ואומר לך, שים לב, כל מה שאני עברתי, אני אומר לך, אתה צריך לבוא ולהתאמץ, להידבק בהשם, להשרות את זיו שכינתו, ואז מעשה ידינו כוננהו. השם מזכה אותנו בעזרת השם שתמיד מעשה ידינו יהיו כוננהו, ומוכנים תמיד לעשות רצון השם, אמן כן יהי רצון.